אוקיי, עכשיו אני רוצה לשמוע ממך מה דעתך על הסדנה, איך היה לך? שזה בדיוק מה שקיוויתי שזה יהיה, וזה בדיוק ככה היה. התוצאה או הסדנה? התוצאה, הסדנה הייתה מעל ומעבר, כי לא ככה דעתי מה לקפות, אבל נהניתי מכל רגע. פרצופים של הסוכות. מה מתוקה? אתם תראו אחר כך את ההקבלה. ללמוד איך לעשות. כשפתחתי את ההרשמה לסדנה הזאת, אז היא הייתה הראשונה שקפצה, או השנייה. מי? הייתה אחת שהתנרשמה באותו יום בבוקר. כל הכבוד. זה מה זה גורם לי, ענה? אחרי ארבע שנים. מה כיף לי בסדנת יום. זה באמת גאוני. כן, הולך להיות מגניב. איזה מקרון חיימים. כן, נגמרת כל הסיבוב, תהפכי את זה. מבפנים תנסי ככה טיפ-טיפ. אבל זה לא עניין של קריטי לפה או לשם. זה מדליק זה. אנחנו, מה? ביד זה החלק הפחות מטריד. עם כל צבע של יש. יש. יש, היי, בנות עם הפרחים והסלסולים מאחור, אתרים או שירו? יואו, תתחי זה יופי, אני שמחה, וזה לא היה לך קשה מדי? לא, ממש לא. אוקיי. ממש. מה, כאילו, את היית אומרת למי שצריך לקחת בחשבון למי שמגיע ליום כזה? שהוא נורא ינה. כן. נורא ינה. כן, בנות, אני אשמח לשמוע, מה להגיד להם? להביא אוכל. להביא אוכל, אוקיי.